הייתי שבוע שעבר, היה שיעור ביום ראשון באשדוד. והיה שם שיעור באמת ענק, היה שם סייעתא דשמיא מפחידה. קם איזה בחור, הציע ניסויים למישהי, היה שם משהו מפחיד. כל כך התרגשתי מהשיעור, הלכתי לעשות סעודת הודיה, אני ועמית. הלכנו לסעודת הודיה, איפה הלכתי? בלילה, 11 בלילה. הלכתי למקום באור יהודה שנקרא אבדאללה. של יהודים, חבר'ה. כן, אתם מכירים? מקום, אין דברים כאלה בעולם. אנשים, אין דברים כאלה בעולם. במיוחד, יש יהודי שקוראים לו דור. דור. דור הזה זה שמש מהלכת. קורן כמו השמש. חייכן, אנחנו מדברים על שמחה, יש אנשים שאתה אוהב להיות לאדם כי הם שמחים כל הזמן? זה אדם כזה. לב רחב, יהודי צדיק. אנחנו יושבים איתו, ואז הוא אומר, אני חייב לספר לך סיפור. יש לי פה 4 עובדות, אחת מערכת בכניסה, 2 מלצריות ואחת שאחראית על המלצריות. 4 עתן הולכות עם חצאית עד הרצפה. התחילו ללכת צנועות. אמרתי לו, אשריך דור, איזה כל הכבוד שיש לך ככה בנות ככה הולכות צנועות פה, מלצריות וזה. הוא אומר לי, זה לא בגללי, זה בגללך. אמרתי לו, לא בגללי. הוא אומר, הם היו בשיעור שלך, ואמרת בסוף השיעור מתקבל על עצמת צניעות, כל המלצריות לקחו צניעות. עכשיו שמע את הקטע, הוא אומר לי. הם עשו ספורט. הם קנו ב-10,000 שקל בגדים של ספורט, כל מיני בגדים מסוימים של ספורט של בנות. לא משנה מה הוא אמר שם, כן? לא זוכר. כל מיני דברים, טייצים, דברים לא טובים. והם הבינו שהם הולכות זהו בצניעות עכשיו 26 ימים, והם לא יכולות לשים את זה. והם החליטו ממש, בכל הכוח אבל הלכת נגד הדבר הזה, הם לקחו את ה-10,000 שקל, את כל הבגדים האלה, וזרקו פשוט לפח. כי הם רצו בהתחלה לתת את זה, ואז הם התחילו להתפלפל, שבשיעור אתה אמרת שלא לתת את זה למי שאחרת, כי היא תעשה את העבירות האלה. אז מה הם החליטו? לזרוק הכל לפח. הם הולכות היום בצניעות. אתה יודע איך התרגשתי ושמחתי? תשמח, איך אמר לי הרב דוד גרוסמן, שהשם ישמרו ויחייהו. לפני שנים, שהתחלתי ככה לדבר עם הרבים, הוא אמר לי, הוא התקשר לאישית, הוא אמר לי, תשמע סניר, כל אדם שקיבל קבלה הכי קטנה, מודה אני, תשמח עד השמיים. זה לא מובן מאליו. לא מובן מאליו שאתה יכול לשבת פה אחי ולשמוע שיעור תורה, כי יש אנשים שלא יכולים. אתה מלך העולם אחי, אתה בן של הקדוש ברוך הוא. אתה כל היום צריך לרקוד. את כל היום צריכה לרקוד. אתם יודעים מה זה? איך הקדוש ברוך הוא גאה בילד שכל היום מודה לו? מה, אתה כל היום מודה לי? כך עוד, כך עוד, כך... זה גם אנחנו. אם כל הזמן יהיה לך אנשים שאומרים לך תודה, תודה, מה אתה תרגיש כל הזמן? איזה כיף לתת לאדם כזה, הוא מעריך. הוא מעריך. אני אתן לו עוד ועוד. מה אכפת לך להעריך את אשתך? מה אכפת לך להגיד לה תודה? על כל דבר קטן תעריך, תגיד תודה.